היי, כל מה שיש לי להגיד זה תהיו אנשים טובים. כל המוות של צ'רלי קירק אני יכולה להגיד שלא סבלתי את הבן אדם וקצת שפטתי אותו בחומרה, אבל אני לא מדברת על זה. אני מדברת על זה שאלימות זה לא הפתרון. אני מדברת על זה בבקשה, כאילו בוא נהיה אנשים טובים, בוא נסתכל על כל התמונה הגדולה, לכל אחד מאיתנו יש משפחות. בוא נדבר טוב אחד לשני. אם אתם לא מסכימים עם דעה של בן אדם זה בסדר וזה מבורך, וגם אני לא מסכימה עם מלא דעות של אנשים, אבל בוא נלמד לדבר בכבוד. השנאה עכשיו יש יותר מדי בעולם, והמוות שלו אמור לאחד בינינו, ובמקום זה רק עוד יותר מפלג. כאילו לא חסר מספיק שנאה ופילוג בעולם הזה. אני באמת לא יודעת מה עוד להגיד, רק בבקשה, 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 בוא נפיץ אהבת חינם. חסר אהבת חינם בעולם הזה. בוא נהיה אנשים טובים, בוא נכבד. לא יודעת עוד מה להגיד, כאילו, אני מאחלת לנו שהעולם הזה יהיה יותר טוב, שנדע להיות כמה שיותר טובים, שנסתכל על הדברים הטובים, שנפסיק להשפיל אנשים בגלל דעות שונות, שבגלל זה הוא נרצח, הבן אדם. לא משנה כמה שנאו אותו או כמה אהבו אותו, בסופו של יום אי אפשר להתעלם מזה שהבן אדם כיבד אנשים בגלל הדעות שלהם, ואני גם לא סבלתי אותו. כי היה לו המון דעות לא נכונות לגבי הפלות ודברים שאני לא מבינה. אם אתה לא רופא, איך אתה יכול לדבר על זה בכלל? אבל אני לא מדברת על זה. אני מדברת על זה שהבן אדם בסופו של יום עשה המון טוב. והוא חינך אנשים, גם אם אתה לא מסכים עם הדעה של מישהו. הכל בסדר, אנחנו אנשים. בבקשה, בוא נהיה יותר טובים. בבקשה.